אתם מכוונים על וייב, אני גאה ושמח במסגרת ספיישל 1999 לארח איתי באולפן היום שתיים מהדמויות החשובות והמשפיעות בתולדות ההיפ-הופ הישראלי. כבר בשנת 99 הם היו מאוד דומיננטיים בתור הרכב של ראפרים ומפיקים, קראו להם הרביעייה הפותחת. חשגז! אני מדבר כמובן על מג'יק. מג'יק מאז ימיו ברביעייה הוא עסק בהפקות ובסאונד, גם משתתף בפרויקט המצוין ספיישל של צ'ולו, וכמובן גם על שותפו אורי שוחט. אורי שוחט, די-ג'יי, מנחה תוכנית הרדיו החיבור, מפיק מוזיקלי מאוד מוערך. שני החברים האלה היו אחראים להפקת כמה מהטרקים הכי משמעותיים בתולדות ההיפ-הופ כחול לבן, ביחד ולחוד. הם גם הפיקו ביחד את ערבי החשגוזים המיתולוגיים, פסטיבלים לייב על תארת ההיפ-הופ כחול לבן. למי שלא יודע, לפני שנים רבות הם הפסיקו לעבוד יחד, אבל היום הם שוב ביחד כאן איתנו. זה מאוד מרגש אותי בסוג של חלום ותיק, איחוד של הרביעייה הפותחת כאן אצלנו באולפני מדמן. אז צהריים טובים לך מג'יק. להתחשגז! בהחלט. צהריים טובים אורי שוחט. להתחשגז. כן. אולי שאלה ראשונה למג'יק דווקא. בשנים האחרונות ראינו אותך מופיע עם ספיישל ופה ושם תורם הפקה מוזיקלית או תרומה אחרת, אבל בסך הכל אתה פחות פעיל בסצנת ההיפ-הופ. מה עומד מאחורי השינוי הזה? בוודאי להתחשגז. כן, מעניין. מעניין. השאלה הבאה היא לאורי שוחט. אורי, אתה מופיע בשנים האחרונות ברחבי העולם עם דם, הרכב של תמר נפר, וגם בארץ לעתים קרובות באירועי היפ-הופ, אבל מזמן לא הפקת בעצמך אירוע כפי שעשיתם אתה ומג'יק בערבי החשגוזים. האם אתם לא חושבים שאולי הגיע הזמן להפקה חדשה כזו? סופרים, האם אתה מחושגז? מה אתה אומר? חשגז. תשובה מפתיעה משהו, הייתי אומר. מג'יק, אני רוצה לקחת אותך דווקא לערב חשגוזים הראשון, שנת 2000, מועדון הדין המודבש, 150 איש בקהל. היית מאמין ששנתיים אחר כך תעשו את זה באמפי וול, חשגוזים בפארק הירקון? כאילו, היית מאמין שזה יגיע לשם? אתה מכיר את הברוז? יוצר? הוא הברוז? כן, פה שמעתם את זה ראשונים. מעניין מאוד. השאלה הבאה היא שאלה של אחד מהמאזינים שלנו מהפייסבוק, שואל שלומי מתל אביב. האם יש סיכוי שתחזרו לעבוד ביחד, ואם כן, מה יהיה הכיוון המוזיקלי? אורי, אני רואה שאתה מאוד מעוניין לענות לזה. בבקשה. בשם השם... להתחשגז? כן. חשגז. אתם יודעים, אתם כצמד יצרתם אלבום שלם שלא יצא, אלבום שנגנז, בגלל ויכוח, לא לומר סכסוך ביניכם. והנה היום אתם כאן בסוג של איחוד מרגש. במחשבה אחורה, מה דעתכם על האלבום שלכם? ואם הייתם עושים אותו היום, איך הוא היה נשמע? נפלא. אורי, ספר לי משהו שרק אתה יודע על מג'יק. יוצר. מג'יק, משהו שרק אתה יודע על אורי? האם אתה מכיר את חמוס הזהב? וואה. תמציתי אבל מהלב. אנחנו נסיים בסוג של משחק קטן, חידון אסוציאציות. אני זורק מילה, ואתם אומרים מה שנכנס לכם לראש ראשון. ככה תזרקו, תשלפו. סבלימינל. ברוז. חשגז. חשגוז. עוד חשגוז. התחשגז. היפ-הופ. חשגז. מחושגז. מוסיקה. ברוז. יוצר. יוצר. חשגז. ברוז. ליל חשגוזים. מה אתה אומר? ברוז. הרביעייה הפותחת. בוודאי. נפלא. חשגז. אכן איחוד מרגש. תודה רבה לכם אורי שוחט ומג'יק, שעבר הרביעייה הפותחת. אני שמח לסיים את הרעיון הזה בשיר שלכם. חשגז. אוהב בנות. קלט בשנת 2001, אבל חלק מהפרויקט של האלבום שהתחיל בשנת 99. תודה רבה על הרביעייה הפותחת. מי ייתן ותמשיכו לעבוד ביחד. תודה רבה. חשגז. אתה יודע מה אני שמעתי? אני שמעתי שאין במדינה יותר בחורות. לא יכול להיות.